בהמתך לא תרביע, שדך לא תזרע, בבגד כלאיים שעטנז לא יעלה עליך. בסדר? עכשיו, כשאתה מנסה, עוד בספר ויקרא, לנסות להבין מה פשר האיסור, רש"י כבר מעמיד אותך על מקומך, ואומר לך, מר שבי תירגע, אתה לא יכול להבין כל דבר, את חוקותיי תשמורו. זה חוקה, זה גזירה של המלך, ותירגע. אני חושב שכבר את זה למדנו בפרשת פרה אדומה, שזאת חוקת התורה. שיש דברים כאלה. לא, היא אומרת זאת חוקת התורה, היא לא אומרת זאת פרשת פרה אדומה. אומרת זאת חוקת התורה, ומדברת על פרה אדומה, אז תשאל שאלות. אז כאילו, אז תירגע. עכשיו, אנחנו כמובן, מה שנקרא, אם זה הדין, נקבל, אבל אם זה משהו שאפשר לדון בו, אז מן הראוי באמת יותר טיפה לנסות להבין, מהי המשמעות באמת של חוקה בתורה? האם חוקה בכל מקום שכתוב בתורה, זה אומר שאתה לא יכול להבין וכו'? אז אני אומר לכם כבר, התשובה היא חד משמעית לא, חוקה לא אומר שאתה לא יכול להבין. אבל בואו ננסה להגדיר את זה טיפה אחרת. יש דברים שאם התורה לא הייתה, אתה ואתה הייתם מחוקקים בחוקי מדינת ישראל, כיוון שאתם רואים את היעילות של זה, את התוצאה החיובית של זה, ואת הנזק אם אתם לא תעשו את זה. וזה היית צורך. יפה. זה הגדרה. יש דברים שהחברה לא רואה את היעילות שלהם. היא לא מבינה לפעמים למה צריך לעשות דברים מסוימים, לא בגלל שאין לזה טעם. יש לזה טעם, אבל הוא לא מועיל, הוא לא בהכרח מועיל לחברה. כמו לכשרות למשל. לדוגמה, אפילו כשרות. כשרות. אוקיי, אתה אומר רגע, מה זה מועיל לחברה שבן אדם אוכל בשר כזה או לא בשר כזה? עכשיו, אתה יכול אולי להתאמץ ולמצוא, אבל באופן טבעי זה שונה לגמרי מהשבת אבדה. השבת אבדה, אתה יכול להושיב אנשים שלא מלומדי תורה בכלל, שיסבירו לך בצורה מאוד, אני חושב, פשוטה, למה השבת אבדה זה מצווה מאוד יעילה לחברה מתוקנת. למה? כי תראה את חמור אחיך רובץ תחת מסעו, למה דבר כזה של לעזור לו וכו', למה זה בונה חברה מתוקנת וזה יביא הרבה ברכה לחברה, זה משהו שאתה יכול להעמיד ילד שיסביר לך. אבל כלאיים, אופה, רגע, מה היעילות של החברה? האם יש טעם לזה? כן, יכול להיות שיש טעם, אבל מה זה יעילות לחברה? וכך נראה לומר שזה הכוונה ההבדל בין משפטים לחוקים. משפטים אתה יכול לראות איך זה בונה את החברה, ויש הרבה דינים בתורה שאתה מבין שזה בונה את החברה. תראו, כבד את אביך ואת אמך, אוקיי? תראו, זה אקסיומה. אם אני צריך להסביר למישהו למה כבד את אביך ואת אמך, המצב על הפנים, נכון? אבל זה די ברור שאם ישבו פה אנשים, הם יכולים להסביר לנו, גם אם הם לא קשורים לתורה, למה הערך הזה, הדין הזה, מאוד בונה חברה. שיש לך יחד, אני לא מדבר על לא תרצח ולא תנאי, זה דברים פשוטים, נכון? אבל ישבו אנשים להגיד להם, חבר'ה, זכור את יום השבת לקודשו. איך זה בונה חברה טובה? פה, על לעניות דעתי, אנשים גם לא בהכרח חלקם יכולים להסביר. כן. היום הסוציאלי הזה של ההפסקה, בשביל המשפחה, בשביל החיים, בשביל הנפש, בשביל הזה, אפילו בשביל החברה. זאת אומרת, יש דברים שאתה מרגיש שהם אפורים. יש דברים שאתה אומר, נו, בחייאת, כלאיים, כאילו איך זה מועיל לחברה? באה התורה ואומרת, אוקיי, זה לא מועיל לחברה, זה מועיל לו. זה כבודו של המלך. המלך שחי, שמנהל פה את העולם, הוא רוצה שזה מה שאתה תעשה. זה גזירת מלך. ואם אתה עכשיו עובד בעבודה ומנהל לך תעשה את זה וככה אתה גם עושה מה? אז הנה אתה פה בדילמה. שאלה. זה דבר פשוט ואתה עושה מה שהוא אומר לך. שאלה טובה. עוד הקדוש ברוך הוא בחז בכלל מה... אני זוכר שהרב סולובייצ'יק עליו השלום בעבודה הוא ישמור. הוא הגיע מליטה, שומע שאול תקשיב, הרב סולובייצ'יק הגיע מליטה לארצות הברית, וכשהוא הגיע מה הוא ראה? שכל היהודים שהיו איתו בקהילה ובזה כולם עובדים בשבת. למה? הם היו דתיים, אבל כשהם הגיעו לאמריקה אז אי אפשר היה להתפרנס.
אז הם אמרו, רגע, יש לנו את כבודו של המלך, של הקדוש ברוך הוא, זכור את יום השבת לקודשו. יש לנו את הבעל הבית, מה עושים? אז הלכו בבוקר לתפילה. קיצר, וזה היה אחת המשימות הגדולות שלו, כן? זה רק מדהים לחשוב איזה מהלך יהדות אמריקה עברה. האם את הבעיה הזאת? לא, יכול להיות שהיא קיימת, אבל היא קטנה לאין ארוך ממה שהיה בתחילת הדרך. בתחילת הדרך, גם יהודים דתיים, לא יכלו לעמוד באתגר הזה. לא, אתה חי בעולם אחר. מדבר איתך בשנות ה-30, בשנות הזה, לא היה מה לאכול. אבל בכל מקרה, ברור שכשאנחנו מגיעים לכלאיים, באה התורה ואומרת, חוקותיי תשמורו, מאוד יכול להיות שהיא כבר מכניסה אותך לעולם של, תשמע, אל בהכרח תחפש את היעילות ואת הצורך של החברה, אלא זה כבודו של המלך. גזירת המלך, כבודו, שכך יהיה. עכשיו, אנחנו ננסה לבאר את ההסבר הזה, וננסה להבין למה ההסבר הזה גם מועיל לחברה בסוף. אבל זה חלק מההבנה שקודם כל להיכנס לעולם של כלאיים, אל תחפש תשובה של 2 ועוד 2, 4. זה מה שאני רוצה לומר. זה לא שייך למחלקת כבד את אביך ואת אמך. זה לא שייך למחלקת השבת אבדה. זה בהחלט אתגר. אגב, סביב זה יש גם איסור נוסף בפרשת כי תצא, הלוואי ונעסוק ביום אחד, לא תלבש שעטנז, זה הנושא שלנו, אבל לא ילבש גבר סמלת אישה, ואישה לא תלבש, זה סוגיה מאוד רלוונטית לחיינו ולדורנו, שכנראה ככל הנראה גם מתכתבת עם הלא תלבש פה. וזה דבר מאוד מעניין להבין, האם זה מה שנקרא צורך של החברה, או כבודו של המלך. זה דרך אגב מעניין החלוקה הזאת, כי בסופו של דבר אתה אומר, רגע, אני מבין חלק מהמצוות שהקדוש ברוך הוא נתן לי. השאלה אם זה משהו התכוון. לא, זה לא הניסיון. לא, אני אומר, לא, זה בדיוק העניין. האם לא הכל כמו הכלאיים? האם לא הכל ממש כמו הכלאיים? האם גם כבד את אביך ואת אמך, מה שאתה אומר, זה נראה נורא טבעי שאני תכבד את ההורים שלי. האם הקדוש ברוך הוא שנתן את המצווה הזאת, הוא לא נתן אותה בדיוק כמו אותה, שזה יש סוג של ציווי ללא הבנה. ונכון שיש לך משהו שאולי עוזר לך, ואולי עוזר לבית לך שומע מה אתה אומר. טוב, זה באמת... אבל השאלה אם זה לא עומד באותו מעמד, כולם באותו מעמד. בסוף צריך לזכור, אני מסכים איתך, ויש כאלה שבאמת לוקחים את זה לשם, בסוף צריך לזכור שהתורה משתמשת בביטויים שונים. מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוהינו אתכם. משמע שככל הנראה יש הבדל בין עדות לחוקים ומשפטים. עכשיו, השאלה, מה יהיה ההבדל בין המושג חוק למושג משפט? אז פה ניסו מפרשים פחות או יותר להעמיד את מה שאני הסברתי, אבל בהחלט יכול להיות, בהחלט אפשר לומר, שוודאי שלא התכוונה התורה לומר שאדם מבין עד הסוף את עניין המשפט שהקדוש ברוך הוא נתן, כי כמו שבדיוק מה שבי העלה פה וויקטור זרק, ששבי אמר מה, התורה יודעת הכל לדורי דורות וכו', זה הכל סובב סביב זה. היכולת שלנו להשיג מצווה ולהגיד אוקיי הנה המצווה הזאת היא יעילה וכך וכך, או היא הייתה יעילה פעם, הדבר הזה צריך לקחת אותו מאוד בערבון מוגבל. אנחנו אנשים מאוד זמניים. אם אני אומר את התחושה שלי, אם אני הייתי חושב בגיל יותר צעיר שקבל את אביך ואת אמך, זו מצווה מיותרת בתורה כי היא כל כך פשוטה והיא כל כך טבעית, ולכאורה התורה לא הייתה צריכה לציין את זה. שבת עם מצוות בני נוח, למה היא לא מופיעה בשבעה בני נוח? או שהיא מופיעה תחת המושג דינים, שזה אחת המצוות שהכוונה היא להקים בתי משפט שמנהלים זה, או שבאמת או שזה יהיה ברור מאליו, זה משהו טבעי. כן, אז למה אנחנו צווינו? אז אני אגיד לכם מה, אני היום אומר, לגבי המצוות שלנו, אני חושב לי יש תשובה מאוד מאוד פשוטה, שאת רואה את התורה, התורה שבעל פה, נכנסת לנו לכל דבר ודבר, נכון. איזה נעל תקשור, איזה נעל תלבוש קודם, איזה זה תשים, יורדת איתך יותר פרטים. אז בטוח שהיא תדבר גם על כבד אביך ואמך. היא יורדת לנו לכל פרט בחיים. הבנתי. יש הרבה מקרים שילד לא יכול להצליח, אתה צריך להתנהג. אם הוא לא בסדר, הוא כן נתן לך, אבא נכנס, תעמוד, תשאל לשלומו, אז אתה אומר החידוש הוא לא בכבד את אביך או באיש אמו ואביו תיראו, החידוש הוא בפרטים שהדבר הזה מוליד. בהחלט יכול להיות, אני מרגיש שבדורות שאנחנו חיים איתם,
היום, בוא'נה, זה חשוב שיש את המשפט הזה. המשפט הזה הוא חשוב, יש אנשים שלא רואים בהכרח את ההורים שלהם כאיזשהו בעל ערך שצריך לכבד אותם באופן טבעי, זה לא כל כך פשוט. בגיל שלנו אמרנו שאנחנו דור הסנדוויץ'. מה זה הסנדוויץ'? אנחנו קיבלנו את ההורים, אנחנו צריכים לכבד את הילדים. אשכרה. לא, אבל אם מסתכלים באמת לא עלינו, לא מסתכלים עלינו, על הגישה הפרוגרסיבית, באמת יש מקרים שזה ממש נורא. אתה מפרק את הזהות לגמרי, אתה הופך את האדם לפרודה שעומדת בפני עצמה, אין לו שום מחויבות להורים, עד כדי שאתה יכול לשמוע אפילו נציגים לחרפתנו, ישראלים שלנו, בכנסת ישראל, שאומרים, זה שאמא הביאה ילד מסוים לעולם, בסדר, זה לא אומר שהיא צריכה דברים שאתה... זה היה צורך שלה, זה היה צורך שלה. בסדר, אבל אתה אומר, איך בן אדם מוציא מהפה שלו, ועוד במקום שבו הוא מדבר עם אנשים, אנשים מקשיב, כאילו, מה קורה פה? כאילו, זה שיבוש מוחלט של ה... זה רק מוכיח את מה שאמרנו קודם, שהטעמים לא בדיוק מחזיקים מעמד. נכון, אז לכן הדבר הכי יציב זה מה שכתוב, קודם כל, יש עוגן, כתוב. אבל אמרת ציווי של מלך, שזה ברור, אבל אמרת כבודו של מלך, כן. זה לא שאתה מאמין שהמצוות הן לטובתנו, גם מה שאתה לא מבין, גם מה שאתה לא יודע, גם מה שאין לך מושג למה. אז באתי להגיד שכבודו של מלך בסוף יתפרש כטובתנו. אבל זו שאלה מעניינת. זאת אומרת, המלך מושלם, מה הוא צריך? נכון, אתה צודק. טובתך זה שאתה מגלה את כבודו. תגיד, כן, זה מעניין. לא, אבל שיש למעבר, כן, זה מביא חיבור. אם אתה מרומם את מלך אנגליה, אתה אנגלי, ואתה רואה שהארמון שלו יפה, ואתה רואה שהכל מטופח, וזה, זה עושה לא טוב או שזה עושה לך טוב? מה אתה אומר? זה גם עושה, יכול להיות שזה גם עושה לא טוב, אבל זה עושה לך טוב. זה עושה לך טוב. אני חושב שהקדוש ברוך הוא זה מדהים, לא? בבריאה, ונתן לנו להיות גם ילדים וגם הורים, רק בשביל להבין את העניין. איך זה לראות את זה הוא נתן לנו את האפשרות לעשות, להוליד ילדים. להיות ילדים להורים שלנו ולהבין את הקשר. מי לא קיבל את זה? מי לא קיבל את האפשרות הזאת? אדם הראשון. כי לא היו לו הורים. כן. גם לא עשו לו ברית. היו לו, הוא עצר כפיו. כן? מעניין. טוב, בוא נמשיך. פרשת דברים... זה הכל. הכוס עקום, כן, הכוס עקומה. הפרצפה עקומה, השולחן עקום. תראו את פרשת כי תצא. אני מקריא לכם מה כתוב בפרשה שלנו. קודם כל, את חוקותיי תשמורו לא כתוב. תורידו את חוקותיי, שזה כבר מעניין. זאת אומרת, התורה בפרשת כי תצא, לא מכניסה, אלא אם כן תגיד לפי הרמב"ן, לא צריך לכתוב כי זה כבר נכתב. לא, כתוב כי תצא למלחמה על אויביך, זה כבר חוסך את העניין של להגיד את החוקים. איך אתה יוצא למלחמה על חוקיך, אתה צריך לבוא מוכן. איך אתה יכול לצאת למלחמה על היצרים שלך, על התאוות שלך, על זה, זה כבר מחייב אותך הכנה. איך? לפי מה? לא הבנתי, רגע, עוד פעם, אני חוזר, לא הבנתי אותך. רגע, אמרנו בפרשת, ויקרא כתוב את חוקותיי תשמורו, ואז יש את הפירוט של הכלאיים. בספר דברים, בפרשת כי תצא, לא כתוב את חוקותיי תשמורו, רק נכנסים ישר לסוגיית כלאיים. האם זה בא לסמן לנו שספר דברים מתיימר להסביר לך למה כלאיים אסורה? או האם הוא הולך להתערב בתחום הזה? או שנגיד לא, זה פשוט המשך ישיר של מה שקשור בויקרא. זה כן תלוי בשאלה אם זה מצווה מחודשת או מצווה מבוארת. אז כתוב ככה, לא תזרע כרמך כלאיים. זה מתחבר כמובן למה שכתוב, שדך לא תזריע כלאיים. מסתבר שספר דברים מציע גם סיבה. פן, כי זה ספר ויקרא לא יתעסק, בלמה? פן תקדש המלאה הזרע אשר תזרע. ותבואת הכרם. לא יודע מה הכוונה, אבל אתה רואה שמישהו פה ניסה להסביר לך משהו, נכון? מישהו פה ניסה להסביר לך משהו. פן תקדש המלאה, המלאה זה... להסביר לך למה זה חוק, אי אפשר להבין. כן, פן תקדש המלאה, הזרע אשר תזרע, ותבואת הכרם. טוב, אוקיי, בסדר. הלאה, לא תחרוש בשור בחמור יחדיו. אם לא הייתי מכניס את האיסור הזה בתוך הרשימה הזאת, הייתי חושב שזה לא קשור לשום דבר שראינו. כי מה כתוב בספר ויקרא? בהמתך לא תרביע כלאיים. מה הקשר? זה 4 וזה 5. זה אפילו לא דומה. אבל העובדה שזה נמצא
באותו מקום, כנראה מכריח אותי להבין. לא, זה נורא פשוט. כל בהמה יש לה כסף משלה. בשר שתי בהמות. לא, בסדר, לא, מה שאנחנו שואלים, שאם אני מקביל בין מה שכתוב בויקרא למה שכתוב בספר דברים, ואתה רואה שיש הקבלה, זה מלמד אותך שהאיסור בהמתך לא תרביע כלאיים הוא הרבה יותר רחב ממה שחשבת, שזה רק עניין של הרבעה, אלא יש פה גם תוספת של איסור חרישה משותפת. אז לכאורה ספר דברים מרחיב את האיסור, מצד שני הוא מצמצם אותו. כי כאן כתוב בויקרא בהמתך, ואצלנו כתוב רק שור וחמור, זה בדיוק מה שהם אמרו, רק שור וחמור. רגע. זה דוגמה. רגע. אז אני רוצה לשאול אותך, אם זה דוגמה, אז היא מבלבלת אותנו. אל תכתוב דוגמה. תגיד, לא תחרוש בהמתך יחדיו, בהמותיך יחדיו. למה אם אתה מביא לי דוגמה, אז אתה מבלבל אותי. כי אני אומר, רגע, יש אפשרות... גמל וחמור אפשר. בדיוק, הרי יש אפשרות להבין במילה פשוטה, שזה הכל אסור. למה התורה פרטה שור וחמור? בשביל זה חייבים תורה שבעל פה, לא יעזור כלום. אנחנו חייבים תורה שבעל פה, שתדריך אותנו ותגיד לנו, האם הדבר הזה מתכתב עם בהמתך לא תרביע כלאיים, או שזה בכלל דבר אחר לגמרי? האם כל בהמה אסורה, או רק שור וחמור? ברור לנו שזה מתכתב, נכון? מה האיסור השלישי? התורה אומרת, לא תלבש שעטנז, צמר ופשתים יחדיו. מה כתוב בספר ויקרא? בגד כלאיים שעטנז לא יעלה עליך. מה אני רואה? אני רואה שבספר דברים באופן שיטתי מצמצמים את האיסור. ושם זה יעלה. נכון, פה זה אצלנו לא תלבש, שם זה לא יעלה עליך. יש הבדל, למה הם לא כתבו את אותו דבר? יש הבדל. בין לא יעלה ללא תלבש, סתם מצוין, אם יש לך עכשיו סמיכה. כן. או סדין, לא יודע, מצעים. מותר. לכאורה זה מותר, כי זה לא תלבש. אבל שם אסור. נכון, בויקרא זה אסור, אבל אצלנו פתאום צמצמו את הדין לרק עניין של בגדים. יותר מזה, שם בגד, כל בגד. מה אצלנו? צמר ופשתים. יוצא שספר דברים באופן שיטתי על כל שלושת האיסורים מצמצם לסוגים ספציפיים. בכלאיים של הכרם זה רק הזרע והגפן. נכון? תבואת הכרם. בבהמות שור וחמור. בבגד לא תחרוש. צמר ופשתים. זאת אומרת רגע, אז יש פה כבר איזושהי שיטה. ספר דברים א' גם מצמצם לך, מגדיר לך מי הם המינים האסורים. אם אנחנו מקבלים את טענתו של אמיל שמדובר בסך הכל בדוגמה, ואני לא פוסל את האפשרות שמדובר בדוגמה, אז בעצם זה מחזק את ההבנה. אם זה דוגמה, זה מחזק את ההבנה שספר דברים ממשיך את ספר ויקרא. אם זה דין, ואתה אומר דווקא שור וחמור, דווקא זרע וכרם, אז אתה מבין שאומנם זה מצווה ששורשה בויקרא, אבל יש לה פתאום פה פן אחר. יש לה חידוש בפני עצמה, וצריך להבין אותו. איך הבינו אותו המפרשים? תראו, אני מקריא לכם גמרא מסכת קידושין, בדף למ"ט. הגמרא אומרת ככה, תניא, אמר שמואל, מה תלמוד לומר את חוקותיי תשמורו, בהמתך לא תרביע? הוא עצמו אומר, רגע, אני לא מבין את הדין הזה. מה זה? עכשיו, אתה אומר לי, מה זאת אומרת? שמואל, מה, אתה לא יודע שחוקים, זה לא דברים שצריך לשאול עליהם? הוא לא שמע על זה, שלא צריך לשאול. אז הוא אומר, רוצה להבין, מה זאת אומרת את חוקותיי תשמורו ובהמתך לא תרביע? מה הקשר בין שני החלקים של הפסוק? תשובה, חוקותיי תשמורו, הכוונה, חוקים שחקקתי לך כבר, תשמרו אתה. מתי אתה נתת לי חוקים לפני התורה? אני לא שמעתי על זה. תשובה, מתי? איך? זה במהלך המצוות כי תסתברו על השבת, היה בדרך שמשה רבנו חידש המצוות. באו לדרוש לאלוקים, מה זה? שנייה, אנחנו מבלבלים פה. מה הוא מצטט שמואל? איזה פסוק הוא מצטט? מאיזה ספר? את חוקותיי מאיזה ספר? ויקרא. מתי נכתב ספר ויקרא? מתי נאמר ספר ויקרא? באיזה שנה? בשנה הראשונה למצרים, בשנה השנייה למצרים, מתי? בשנה 40, איפה? בשנה השנייה, אבל איזה שנה השנייה? בתחילת השנה השנייה. מיד אחרי בניית המשכן, ויקרא השם למשה באוהל מועד.
אוהל מועד, הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה מאוהל מועד, לא היו כלום לא לפניכם, שום דבר לא היה לפניכם, לא היה לפניכם שום דבר. אומר שמואל, אני לא מדבר בכלל על התורה. מה, בספר בראשית לא נתתי לך הנחיות? כשאני בראתי את העולם, אני לא בראתי את זה בצורה מסוימת. חוקים שחקקתי לך כבר, שאני התבאתי בעולם, עכשיו אני דורש ממך כציווי לשמור אותם. אומר בעל התורה תמימה הרב אפשטיין, תראו את הדברים. על מה מדובר? דקאי, קאי זה עומד, כן? על החוקים שחקק הקדוש ברוך הוא בבריאת הטבע. שהתגדלו כל הגידולים, כל אחד לעצמו, בלא עירוב. כמו שכתוב באילנות, ובבהמה למיניהם. נכון, כל הזמן כתוב בבריאה, את הזה למינו, ואת ההוא למינו. מה זה הקטע הזה שיש שלנו? הוכחה מאוד יפה. איך? הרכבה. לכאורה לפי זה כן, שנייה, אנחנו רק באמצע. מה ההוכחה הכי יפה בחי? מה? זה הפרדים, שלמה? שהם לא מולידים. הם לא מולידים, אחר כך. אם אתה לא... אבל אוקיי. רגע, אבל שנייה, רגע, אל תיכנסו לי עכשיו לוויכוחים ביולוגיים. רגע, אני רק אומר. המהלך שיש אחד, לפי מה שאומרים, הבריאה נבראה ככה, אבל לא נאמר לאדם, הוא היה צריך להסתכל, להתבונן בבריאה ולהבין כך צריך לשמור. נכון. זה הבנה מתוך הסתכלות, התבוננות. נכון. זה לא כל כך עבד. לא. או יש ציווי, תשמע, תעשה כך או אחרת. נכון. יש אתה אומר, תשמע, אני בראתי עכשיו את המכונית, טפל בה, לא יודע איך טפל בה, מאיפה אני יודע? אם אני אין לי מושג, אני לא יודע מה לעשות. מצוין. לא, אבל יש משהו שהחסרת. מה? אי אפשר להתעלם מזה. שהתורה, גם התורה, ודאי שהטבע האנושי, בונה על זה שהאדם יראה את העולם ולא יסתפק במה שהקדוש ברוך הוא ברא. הוא רוצה להוסיף עליו. הוא רוצה להוסיף, אבל לא ממבט של נגד אלוהים, אלא להוסיף על... לשכלל אותו. בדיוק. אז למה לעשות אפרסק? זה לא שכלול. בדיוק. אבל אפרסק זה שעות רגע, כדאי. אז זה מה שהוא אמר, זה מה שאמיל אמר. מה, רגע, אז הרכבה אסורה? אז רגע, מה שאני... אתה לא אומר לי, אני לא יודע מה לעשות. אני לא יודע מה זה שכלול. מה שכלול אסור, מה שכלול מותר. אז מה שאני אומר ככה. קודם כל, אם הגמרא, ולפי הפירוש של הבעל התורה תמימה, וכך נראה ששמואל התכוון, שמואל זה גדול האמוראים, כן? המורה של הדור הראשון. שמואל אומר, תשמע, אם אתה רוצה לדבר על איסורי כלאיים, תיכנס לעולם הבריאה. אל תחפש את הסיבה באיך זה עוזר לוויקטור מחר במכולת. לא, תחפש את זה בכבודו של המלך. המלך ברא עולם. המלך רוצה שאתה תכבד את הסדר שהוא ברא בעולם. איפה הוא ברא את הסדר הזה? תפתח בבקשה פרק א' בספר בראשית ואתה תראה. שהוא ברא יום אחד ככה ויום שני ככה, וביום השלישי שהוא ברא את כל הצמחים וכו', אז כל דבר כתוב למינהו, למינו, למינהו, למינו, וסידר וזה. עכשיו אתה בא, הוא ברא אותך, אתה גם חלק מהמינהו הזה. הוא ברא, אל תעשה בלגן. תכבד את סדר הבריאה. אל תקלקל את עולמי. נכון? מצוין. זה הכיוון שהוא אומר פה. הבעיה של האדם הוא נתן את זכות הבחירה, לבהמות לא, לחיות לא. נכון. הם פועלות... בגלל זה האיסור, בגלל זה צריך ציווי. כשאדם מקלקל, אז גם החיה מקלקלת, ואז מתחיל שם כל הזה, ואז העולם נחרב. אבל אתה צודק, הוא מוביל את הקלקול או את התיקון. יוצא לכאורה שאחרי הקלקול, אחרי המבול, אנשים צריכים להבין. נכון. שבעצם הקלקול הזה של האחד על השני... שצריך להחזיר את הדבר לכל דבר למינהו. יש בסיס, 10 הדיברות. נכון. אחת המטרות של 10 הדיברות זה בדיוק לסדר את ה... נכון, אתה צודק. אבל סתם, זה לימוד עצום, שבעצם פרשת כלאיים בעצם מאתגרת אותך לחזור לשורשים של הבריאה. תחשבו רגע על, קודם כל, גם אם אני לא מבין עד הסוף למה אני לא יכול לחבר אצלנו בשלים, התחושה הזאת, כן, התחושה הזאת שבמקור זה היה מופרד ויש ערך להפרדה הזאת. יש דברים שאנחנו רוצים לחבר, איש ואישה אנחנו רוצים לחבר. למה? את זה אני לא שמעתי. אוקיי, בוא נראה, בסדר. רגע, אבל בוא, אני מסכים איתך, למה זה תמיד השם, אבל בוא ננסה להגדיר קודם כל מה. כי המה לדעתי הוא לא פחות חשוב. אני אומר, שהרבה פעמים כשאנשים רואים איסורים ובוא, הם כל כך נכנסים לדרמטיזציה, שמה זה אסור, רגע, בוא נראה מה אסור קודם כל, ובוא נראה מאיפה מה המקור של זה, עכשיו אחר כך למה ואיך נסביר את זה, כי הרי אנחנו נמצאים בעולם מודרני, עולם מודרני לכאורה סותר את הדבר הזה, כי עולם מודרני, כל החידוש של האדם, כבר מהמאה ה-17, זה שהאדם במרכז, והמדע מתפתח, והוא בעצם, לא רק שהוא לא משאיר את העולם כמות שהוא, אלא להפך, הוא עושה מניפולציות על העולם, וזה מה שהוביל לזה שאנחנו יכולים לחיות עד גיל מאוחר, ומיליון דברים. אז האם התורה מתנגדת לזה? אז לעניות דעתי לא, רק צריך להגדיר מה כן, מה לא.
בשביל זה צריך תורה שבעל פה. למה אבל תסביר אתה לי רואה- למה כל סוס וכמור אסור לזווק? כי יש פרד שהוא חזק והוא עושה הרבה עבודה. למה אסור? עכשיו עוד פעם, אנחנו מחפשים, כן, אז אנחנו מחפשים, החלש והחזק. לא, הפרד הוא יצור שלא יכול להוליד ילדים. אוקיי, בסדר, הבנתי. אבל- אם יהיו לך בגלל זה אבל- הרבה פרדים, אבל- בסוף אולי תפסיד את החמור והסוס. לא, רגע, אבל אמיל, השיקול שאתה מעמיד פה, אבל זה לא... בגדול, אתה מעמיד פה שיקול תועלתני, של איך האדם מנצל את העולם שנמצא בפניו לתועלתו. גם הדינמיט... ויש כאן חידוש גדול של התורה, יש חידוש גדול של התורה, שהאדם אכן צריך לנצל את הטבע לתועלתו, אבל עם מגבלות. יש מגבלות לניצול תועלת, ואחת מהם זה. זאת אומרת, התורה אומרת, הורדו בדגת הים, וכיבשוה, זאת אומרת, תשלטו בעולם, תפתחו, תקדמו, אבל אתם צריכים מגבלה. תראה סתם, מה, לא יודע אם זה שייך, מה אתה מכן? עושים רובוטים. רובוטים, כן. איך עושים אותם? או כמו חיה, או כמו בן אדם. עכשיו, מסתכלים על הטבע, אומרים זה, ועכשיו יש לך מגבלה, אתה רוצה, אז אל תפגע בטבע בצורה מסוימת. זאת אומרת, אנחנו כן הרי מסתכלים, אתה אומר חוקים חוקקתי, תלמד מהטבע, תראה אותם, אבל גם יש לך איזושהי... מקסים, יפה. זה- ואתה יודע, לא, זה בדיוק שם. ותראה מה זה כל החברות האלה שעכשיו שצריכות רגולציה, כמה הן עסוקות בזה? כמה הן עסוקות בלייצר את הרגולציה הזאת? כי הם חוששים. לא, אבל למה הם חוששים? זה נורמלי, לא? כי לא... זאת אומרת שהתורה חדרה מצד בהם. אחד הם עשו את זה סיוע והם פוחדים שהסיוע הזה ישתלט על הסייע. כאילו, אתה מבין מה אני אומר? הם פוחדים שזה יצא להם מהגבולות. אבל בעצם כי יש נקודת מוסר שהם לא שולטים בה. למשל, המכונית האוטונומית, יש נקודת מוסר שהם לא יודעים מה לעשות בה. ולכן יש שם איזושהי נקודה שהם לא יודעים מה להכריע. ולכן בהרבה מאוד דברים יש איזושהי נקודה שאתה אומר, רגע, מה זה עושה? אתה נותן למכונה להכריע? מה היא עושה? איך היא מכריעה? אולי אני צריך להשתלט בנקודה הזאת, ואם אני משחרר אותה, אז לאן זה יוצא? זה לא מכונה, זה מכונה עושה מה שבן אדם אמר לה לעשות. בסדר, ואם בן אדם לא חשב על משהו... לא, זה לא נכון, אבל אחרי זה יוצא מכלל שליטה. אוקיי, אני חושב, אפשר להגיד גם שמשה, אלוהים יראה לו את כל הדורות. נכון, הראה לו את כל הדורות, חד משמעי הראה הוא לו, יודע. הוא יודע, מה יהיה, מה אנחנו. והוא הדריך עקרונות, והיום, אני יודעתי, השפעתו של משה היא כל כך חזקה על הטבע של האנשים, לא רק בעם ישראל, בעולם כולו, שכאשר באמת אנחנו הגענו למצב היום, שמפתחים דברים שרק מדמיין, כן, האדם הוא לא רק... לא דמיינו לפני 100 שנה ככה, לא דמיינו נכון, שיהיה לא. מטוסים ככה. אין, מטורף. אבל אומרים שבעתיד, עכשיו אנחנו לא יודעים, שאם אתה יכול להתפלל בירושלים, ויהודי מאוסטרליה, הוא תוך 3 דקות יהיה באוסטרליה, ויעשה שישי שבת. מדהים. עכשיו אתה לא מאמין, גם מה שקורה לנו היום אנחנו גם לא מאמינים. מסכים. לא מאמינים, מה לפני 100 שנה אימנו שיהיה אוטו כזה ואוטו כזה ומטוסים כאלה. מסכים. הוא ציפורף, אמרו בוא נעשה כזה, בוא נעשה כזה לאט. עכשיו אני אגיד לך את זה בו-זמן, 3 דקות מאוסטרליה לירושלים, אתה לא תאמין, אבל אומרים שזה יכול להיות. נכון, עכשיו רגע, תחזור למה שאמרת, משה רבנו כבר טבע עקרונות לכל הדורות. נכון. האדם הזה האוסטרלי, שיגיע לארץ ישראל ב3 דקות האלה, יש דבר אחד שלא ישתנה. מאז שמשה היה עד היום, הדילמות המוסריות לא השתנו. נכון. הוא יצטרך להתלבט את אותם התלבטויות. משה טבע עקרונות. אחד העקרונות שמשה טבע זה הנושא של התערבות האדם בטבע הבריאה. יש דברים שהם יהיו מותרים, לא רק מותרים אלא אפילו משובחים, מפוארים, ויש דברים שהם יהיו אסורים. כלאיים זה הטייטל של התחום הזה, שבו אלוהים אומר לאדם, תקשיב, בשדה הזה אל תיגע. עכשיו, כיוון שלהגיד לאדם מודרני, שהוא אלוהים בעצמו, הוא חושב שהוא האלוהים הרי, להגיד לו, תשמע, בזה אל תיגע, זה כמו להגיד לאדם הראשון, אתה רואה את כל העצים פה, כל העצים מותרים, תאכל, רק אתה רואה את העץ הזה שם בקצה שם, אל תיגע בו. זה בדיוק גורם, שהוא כל היום מסתכל, באה התורה, ויש דרך אגב, יש דעה מאוד יפה שאומרת שאיסור עץ הדעת, אכילת עץ הדעת היא מדין כלאיים, באה התורה ואומרת, תשמע ידידי, כל בשורת התורה היא לאפשר לך כלים להילחם ביצר הרע שלך. היצר הרע שלך זה האגו, אתה חייב להבין שאתה לא אלוהים. יש משהו בעולם, שטח שחור שאתה אסור לך לגעת בו. אתה חושב שאתה יכול לגעת בכל דבר, ולעשות מניפולציה בכל תחום, לא. יש לך עולם שלם לעשות בו דברים, יש תחומים מסוימים, שזה
טאבו, אתה לא יכול לגעת בהם. זה, מה זה? זה כלאיים, זה מודל כלאיים. אתה לא יכול לעשות חיבור של שני דברים בכל תחום. יש דברים שאתה לא יכול לגעת בהם. בגלל זה מפחדים מהמשחקים בגנום האנושי. אם מישהו ידע לבענח את זה כמו שצריך, הוא יכול לייצר צבא. כל החיילים יהיו 3 מטר גובה, בלי שום רגש של פחד, בלי שום כלום. יאללה, מי יתמודד נגד זה? העולם נחרב. כן? זה בדרך, אה? הסינים. עוד פעם, כנראה בטווח של 10 שנים. לא, סיני כנראה לא רק קל לייצר, הבעיה היא הבעיה היא שהוא באלי אקספרס, אז הוא מתגלגל מהר. אבל נראה לי אתה מבין? הוא יורק מהבר שממנה הוא שותה, אתה מבין? אבל זה רק נעליים. אבל נראה לי ששמואל רומז פה משהו אחר. אני נורא קשה להפריד את מצוות כלאיים משאר המצוות. נראה לי ששמואל הולך לבריאה להגיד מה שחז"ל אומרים. בן אדם מקיים מצווה, הוא מקיים את העולם. ואתה מקיים את העולם בזה שאתה עושה כלאיים, ואתה מקיים את העולם שהחזרת את השור לוויקטור, אותו דבר דרך אגב. זה לא חברה מתוקנת או חברה לא מתוקנת, פשוט קיימת את העולם. העולם הזה, כפי שהקדוש ברוך הוא ברא אותו, זה חיותו. באותו דבר כשעשית מצוות כיבוד הורים, או שקשרת את הרגל שמאל לפני רגל ימין, הכל אותו דבר. הכל זה, יש דברים שאתה מבין אותם, כמו כלאיים שזה נראה ברור, לנו נורא ברור שאם אנחנו מערבבים דברים, אז זה נראה כאילו לא טוב, וכשאתה קושר את רגל שמאל נראה לך לא בסדר. או שאתה מתכסה באיזה סמיכה שיש עליה זה, אבל הכל אותו דבר. אוקיי, בסדר. אז אני אומר דבר כזה, יובל, אתה שומע? אני אומר דבר כזה. יכול להיות שבשורש, הכל נובע מיסוד אחד. היכולת שלנו להסתכל על התורה שבעל פה ולראות איך היא כאילו מפרקת את המצוות לגוונים שונים, אני חושב, כבני אדם יותר פשוטים זה יותר עוזר לנו להבין שבאמת זה מחלקות. יש מחלקה שעוסקת בנושא תיקון החברה, יש מחלקה שעוסקת בקדושת המשפחה, פרשת כי תצא עוסקת לא מעט בנושא הזה, יש מצוות קידושין, הפרשה. תחשבו על מציאות שבו דת מגדירה את הנישואין, שזה דבר הכי טבעי בעולם שהיה מאז ומעולם, כאילו כמצווה, מכניסה את זה כמצווה, כהגדרה מצוותית, שהקדוש ברוך הוא כך רוצה שהדברים יהיו, להבין את המשמעות של איך היהדות בונה חברה. בכלאיים אתה אומר רגע מה זה נראה יותר, ונראה לי שבגלל זה שמואל גם היה צריך להגיד לך תשמע הכלאיים הזה זה צריך להחזיר אותנו לבסיס של הטבע. תראו מה כותב הרשב"ם. מי זה הרשב"ם? נזכר? רשב"ם, רבי שמואל בן מאיר, אבל מי הוא? הוא הנכד, הוא נכד של רש"י, יש לו ייחוס חשוב, הוא אח של רבנו תם, אח של רבנו תם. רבנו תם היה גדול רבני אירופה בתקופתו, רשב"ם פחות היה בתחום ההלכה, יותר היה בתחום הפרשנות של התורה. אומר הרשב"ם, תראו איך הרשב"ם מסביר את זה כל כך יפה, לפי דרך ארץ ותשובת המינים. הוא כבר מכוון אותך להתמודדות. דרך ארץ, הכוונה, אני הולך להסביר לך, לפי ההיגיון, הטבע, תשובת המינים, מי הם המינים? כנראה הנוצרים. הנוצרים יורדים עלינו. אומרים לנו, מה זה השטויות האלה של כלאיים? מה זה הבלבול שכל הזה? אומר, אוקיי, אני אגיד לכם את התשובה. אומר הרשב"ם, כשם שציווה כתוב, שכל אחד ואחד יוציא פרי למינהו במעשה בראשית, כך ציווה להנהיג את העולם בבהמות, בשדות ואילנות. בחרישת שור וחמור, שהם שני מינים, וגם בצמר ופשתים, שזה מן הבהמות, וזה מן השדה, מן הקרקע וגידוליו. הרשב"ם שבעצם מאמץ את שיטת הגמרא, כפי שהבעל התורה תמימה הסביר אותה, שיטת שמואל, אומר תדע לך שתחום הכלאיים צריך ללכת לבראשית פרק א', לבריאה. הקדוש ברוך הוא ברא בריאה מסוימת, תפקידך לשכלל, אבל לא לעוות ולשבת ואני לא יודע מה. בוא, יש לך מסלול, יש לך, תעבוד עליהם, תפתח אותם. רגע, בוא נמשיך. רגע, תתן לשאול, למה פשטה, למה לא כותנה? לא יודע, עוד שנייה. כותנה זה החומר גלם העיקרי לבדים. מה? לא, אבל... זה החומר גלם העיקרי. אבל רגע, אמיל, אבל תראה את המהלך, תראה את המהלך. שים לב שהראשונים לא נכנסו לפרטי הדבר, אלא בעניין הזה הם דווקא ימצאו את מה שאתה אומר שזו דוגמה. הם ימצאו את העיקרון שאומרים יש פה דוגמה ששני מינים שונים שאסור להחליא אותם, והם פחות נתפסים לשאלה של למה דווקא שור וחמור או למה דווקא צמר ופשתים. זאת אומרת פה אני חושב שרוב הראשונים בחסידות כן נכנסים פנימה גם בזוהר, אבל
מביאים את קין והבל, מביאים את עץ הדעת, הולכים למקומות האלה. אבל קודם כל הבסיס הוא, יש כאן עיקרון שנקרא הכחשת מעשה בראשית. מישהו, בורא עולם, ברא מעשה בראשית, אתה מכחיש אותו. איך אתה מכחיש אותו? בזה שאתה לוקח את זה מערבב פה, מערבב שם. כולנו מכירים את סיפור המבול, שעל פי פשוטו של מקרא, סיפור המבול הוא תוצאה שהשחית כל בשר את דרכו על הארץ. בעברית נקי שלנו, היה פה סדום ועמורה. היה פה סדום ועמורה. אנשים התערבבו על זה בא מבול. מבול בא לעולם. איסור כלאיים הוא בעצם סוג של איזה עיקרון, שבא ואומר לך, לא כל דבר מתערבב עם כל דבר. לא כל דבר. וזה עיקרון מאוד חשוב. כי ככה האדם לא יבין את תכלית הבריאה בסופו של דבר. אם יהיה ערבוב, מה יהיה עליי? יערבבו עוד פעם עם המעורבבים, ועוד פעם עם... המקור ייעלם לגמרי. ייעלם לגמרי, נכון. ויש תכלית לבריאה שהקדוש ברוך הוא קבע. נכון. אם הוא קבע שצריך להיות חמור, צריך שיהיה חמור. שיהיה חמור. לא משהו אחר, פתאום יהיה לך איזו מוטציה. אתה לא יודע למה זה יוביל. ואם הקדוש ברוך הוא קבע שהוא יהיה איש, שמי? שבן אדם מסוים יהיה איש, גבר. אז הוא רוצה להיות קוקסינר. והוא רוצה לא להיות. זה לא משנה את מינו, אבל. הוא לא משנה מנהגיו. זה שהוא הופך להיות קוקסינל או הומו או טרנסג'סטר, אני יודע מה, הוא לא משנה את מינו, הוא משנה את התנהגותו. מה שאני בא לומר, זה התורה מדברת. האם יכול להיות, לא משכב זכור. זה סתם, לא, זה נקודה מעניינת, האם יכול להיות שכל התחום הזה, שהוא תחום מודרני כמובן, לא שהוא לא היה בעבר, התורה הכירה אותו, אבל שהוא ודאי היום יותר ממוסד וכו', האם הוא שייך למחלקת איסורי הכלאיים לדוגמה? זאת אומרת, ואז אנחנו בעצם מבינים שאיסור כלאיים זה ממש לא עתיק, זה מאוד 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 רלוונטי, כיוון שאם התורה דיברה על איסור כלאיים בכל מה שקשור לשדה, לאילן, כפי שהתורה הכירה, פתאום מתברר שזה גם יכול להיות כלפי האדם עצמו, ואז זה מסביר לך מה זה האיסור לא תלבש גבר שמלת אישה, שזה לוקח אותך למקום הזה של הכחשת מעשה בראשית. ואז אתה מסתכל על זה ואומר, זו סוגיה מאוד מאוד רלוונטית, ואיך מתמודדים איתה, ואיך מתייחסים אליה, וגם יותר מזה, מה לא אסור. כי כל דבר נשמע לנו, זה, לא יודע, יש דברים אסורים, ויש דברים שהם לא אסורים, צריך לדייק בדיוק מה אסור שם, כדי לא להשחיר הכל מצד אחד, מצד שני, לדעת, שמה, יש דברים שהם הכחשת מעשה בראשית, צריך לדעת איך להתמודד עם הדבר הזה, נכון? מסתבר כמה שזה מה שאני חושב שאני חוזר למה ששאול אומר, משה רבנו ראה את כל הדורות. אז אמנם גם אם הוא לא ישתמש במילים שאנחנו משתמשים בהם, אבל אם אתה מעמיק בעקרונות שמשה אמר, אתה רואה שהוא ממש מתמודד עם דברים שאנחנו היום באמת לא יודעים למצוא, באמת, בסוגיות האלה אנחנו די עבודים, לא יודעים מה לעשות. כמה הדברים האלה מופיעים דווקא בכניסה לארץ ישראל, כאילו זה דווקא שם... כי שם זה מתעצם. עם ישראל במדבר היה שרידות. ידוע שבאמריקה טראמפ יצא נגד זה. באמריקה אנשים רוצים להגדיר את עצמם כחתול, ככלב. תראה לאן זה מגיע. לרמה הזאת, וטראמפ יצא נגד זה. תראה לאן זה מגיע. זאת אומרת, הטבע האנושי, מה שקורא לו הדרך ארץ, יש לו מה לומר בעניין הזה. זאת אומרת, אני חושב, אמיל נתן לך שנייה, ככל שאנחנו יותר הולכים לכיוון של הכחשת מעשה בראשית, אנחנו בעצם יותר מרחיבים את הקואליציה שלנו כנגד הדברים האלה, שזה אומר גם גויים שיודעים מה זה מעשה בראשית. אם אתה לוקח הכל רק למציאות של מתן תורה וכו', אז זה רק עם ישראל. אבל אם זה הכחשת מעשה בראשית, אז גם אדם שהוא לא יהודי, שהוא לא גדל כאילו על התורה. שזה לא נתנה מקום להגיע. נכון? אז הוותיקן מכיר בין חתונה של הומואים. מכיר? אתה בטוח? כן, כן, כן. לא בטוח. אני לא חושב. כן, מעניין, לא ידעתי. זה מותר? לא ידעתי. אז זאת מותר. אתה אומר בפועל, לא, אתה יכול להגיד אחרת, בפועל הם כאילו השלימו עם המציאות הזאת. אבל לא מאמין שהם, כי מה זה? זה לא נפסק להלכה מבחינתם. אנחנו גם מקבלים אותה. לא, בכלל זה לא נפסק להלכה, אז זה כרגע בירושלים, איפה אתה דבר כאיפה? לא, אנחנו גם, מסכים. אין זהו באמת התשובה, אולי זה מה שאומר הרשב"ם רומז שם, שמה? כל המינים. כן. כי בעצם המפגש שלך עם המינים הוא דווקא בארץ ישראל, כי אתה פוגש עמים, אתה פוגש זה. עכשיו התשובה היא לא תשובה למינים, כי אותם לא תשכנע כנראה, אבל התשובה היא לך. כי הם יבואו אליך עם כל מיני תרבויות, כל מיני דברים כאלה, ואתה תגיד, רגע, זה מאוד הגיוני מה שאומרים. מה העניין? אז הוא אומר, התשובה למינים זה אליך, אתה צריך להשיב לך, למה הם טועים. יפה. תראו את הרמב"ן עושה, אני לא יודע אם זה קשור, הרמב"ן הכיר את הרשב"ם מצוין.
אבל מעניין אם זה קשור. הרמב"ן אומר ככה, והמרכיב שני מינים, אבל זה לא מינים הכופרים, זה מינים. המרכיב שני סוגים. מה אתה אומר? מה זה? מעניין. המרכיב שני מינים משנה ומכחיש מעשה בראשית. משנה ומכחיש מעשה בראשית. טוב, אני אסתכל על זה עוד מעט. משנה ומכחיש מעשה בראשית. ואז הוא אומר על זה הרמב"ן, מה הבעיה בזה? כאילו יחשוב שלא השלים הקדוש ברוך הוא בעולמו כל הצורך, ויחפוצו לעזור בבריאתו של עולם, להוסיף בו בריאות. אדם יגיד, חסרים סוגים שונים של בריאה פה, אולי אני יהנדס מחדש. ממש דברים שאתה שומע היום. אבל זה כמו שאומר להם הנחש, תהיו כאלוהים. זה חייב לחזור לסוגיית גן עדן. זה חוזר לסוגיית גן עדן. מוסיף. הנחש הצליח לעורר את חווה ואדם, לעבור על איסור רק מכוח זה שהוא אמר להם, אתם יכולים כמו אלוהים. מה אלוהים עושה? בורא, מזווג, יוצר. יכולים להיות יוצרים. כי אמרת מקודם גם שיבוט. שיבוט לא מוזכר פה. נכון. אני חוזר בי. ועכשיו ייצרו מחר בשר מלאכותי. צודק. זה גם כאילו... לא, זה מעניין. בוא, כיוון שהסוגיה הזאת היא בעצם, היא מעמידה אותנו, אנחנו קצת בדיסוננס, כי מצד אחד יש פה מקורות שאנחנו רואים מה כתוב, מצד שני אנחנו כולנו בני תרבות שעסוקה כל היום בלשכלל. אז כאילו איפה הגבול? אומר המהר"ל על הרמב"ן, אלא שקשה לי עם טעם זה שנתן הרמב"ן, כי המרביעים כאילו אומרים שהקדוש ברוך הוא לא השלים עולמו. ומה בכך? ברור שהקדוש ברוך הוא לא השלים עולמו. שהרי אמרו חכמים, כל דבר שהקדוש ברוך הוא ברא בששת ימי בראשית צריך תיקון, כמו החיטים, צריך לטחון, לאפות. לא אומרים בזה שהקדוש ברוך הוא לא השלים עולמו, או כמו שאמרו על המילה. מה זה ברית מילה? זה להשלים את הבריאה, שלא נברא עם האדם והושלם על ידי בשר ודם. אם כן, מה שייך בזה שנראה כאילו אומר שהקדוש ברוך הוא לא השלים עמו עולמו. תשימו לב איזה יופי שהמהר"ל, כן, זה לא, אף אחד לא טען שהוא השלים. נכון, המהר"ל במאה ה-16 אומר רגע, אל תבינו מהרמב"ן שאומר לך חבר'ה, מה שיש להשאיר ככה, אין סיכוי שהרמב"ן יתכוון למה שחשבנו שהוא יתכוון. לא, זאת אומרת באיזה כיוון אתה באת לעשות את הדבר. אם אתה באת שאתה רק מוסיף להשלים אותו למשה הקדוש ברוך הוא, או שאתה חושב שאתה הקדוש ברוך הוא, עולם חדש שאני הקדוש ברוך הוא, בדיוק. אז תראו דברים יפים, אומר המדרש, זה ממש מדהים. אתם כולכם מכירים את המדרש הזה, אבל תראו איך המדרש הזה לוקחים אותו לסוגיה שלנו. אמר רבי סימון, אין לך כל עשב ועשב מלמטה, מה המשך? שלא מלאך מלמעלה. יפה שאומר לו, גדל, נכון? שיר של רבי נחמן. נכון, ועל זה השיר של רבי נחמן, שירת העשבים. הרב לוין סיפר שהוא הלך, שהוא בא ללוות את הרב קוק. שהוא כתב, והרב הזדעזע. אמר לו את זה. יפה, הוא אמר לו את המדרש הזה? זה לא זכרתי. שהרב לוין כתב, והרב קוק אמר לו, מה עשית? כתבת פה? אומר לו, מה עשית? הוא אומר, למה כתבת? למה? הוא אומר, לא יודע, זה היה נראה לי יפה, רציתי זה. מה? סתם? כתבת? תחשוב איזה אנשים, לאיזה רמה הם הגיעו. אני למדתי בצפר כרמל, הייתה לנו מורה חילונית לגמרי, וכשהיינו יוצאים לטיולים של הכיתה, בשום אופן לא לכתוב שום פרח, היא דאגה והקפידה על זה כמו לא יודע מה, ולא כתבנו. אתה לפעמים אתה רואה פרח, אתה רואה כאלה. אתה יודע, פעם קראתי מאמר על קמפיינים, זה אחד הקמפיינים הכי צדקים. והוא כתב שם, שאחד הקמפיינים הכי מוצלחים שהיו בארץ, זה אסור לקטוף את פרחי הבר. הוא אומר, הדבר הזה התמיע כל כך חזק בקרב זה באמת עבד, הצליחו. עד היום אני לא יודע. תשמע, זה מרשים. עד היום אני אומר בשדה סביונים משגעים, לא נוגע. טוב, יפה. רגע, עוד קטע אחרון. מה אומר המדרש? אין לך כל עשב, בעשב מלמטה, שאין לו, פה כתוב מזל ברקיע, אבל זה אותו דבר, הוא מכה אותו ואומר לו גדל, וזה יפה שהוא מכה אותו, כדי לגדול צריך להכות. אוקיי, הדאוד הכתיב, מה הפסוק? כתוב באיוב ככה, הידעת חוקות שמיים אם תשים משטרו בארץ? זאת אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא לאיוב, שהרי מה איוב מנסה להבין מהקדוש ברוך הוא? את הצדק בעולם, אין צדק בעולם, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו סדרת חינוך, להסביר לאיוב שלא מבין שום דבר, לא רק את הסדר בעולם, הוא לא מבין שום דבר. מה? מימית לו את הכל במשפחה.
נכון. נו, מה? בשם איוב, ככה אתה לא, משכנע? אז אולי צריך ללמוד פעם את ספר איוב ולהבין איך הקדוש ברוך הוא, כן, איך הספר, כדי לדבר איתך על המשפחה שלך, אולי כדאי שתסתכל קודם כל בזום אאוט, איך העולם עובד, האם אתה מבין את חוקי הבריאה. אבל פה דרשת חז"ל היא יותר מהפשט מה שכתוב. הידעת חוקות שמיים, מה הוא עושה בארץ, אם תשים משטרו בארץ. אפשר להבין את זה בפשוטו, אתה מבין השמיים, אתה מבין משהו בארץ. פה הדרשה אומרת לא. מה שיוצר את מה שקורה בארץ, מתחיל למעלה. זה מתחיל למעלה. מה שקורה בחוקות שמיים, משפיע. עכשיו המילה חוקות, היא לא יכולה שלא לשחרר אותנו מחוקותיי, תשמורו, חוקות, חוקותיי. כל התנועות פרוגרס ווואו, כל הטמטום הזה בא מלמעלה? כן. כן. יכול להיות? כן. כן. בא מלמעלה. באמת? כן. יש משהו בלי החיות שלו? אני צריך הסבר. אם אתה תראה את התופעה, הוא בא מלמעלה. יש משהו שהוא לא לא, רק שתדעו, יש פודקאסט מאוד מעניין, מציע לכם, של הרב יגאל לוינשטיין ודוקטור ברוך כהנא, שהם מתווכחים סביב הנושא הזה. האם יש שורש טוב בתופעות המקולקלות הללו, או שהכל פגום? זה ממש סוגיה, וכמה מנסים להבין את תורת הרב קוק בנושא הזה. אבל אם אני אגיד לך, אמיל, דוגמה, שמים, גשם שיורד, שאם אתה היית תופס את הגשם הזה, והיית שותה ממנו, זה היה טוב, אבל ברגע שהוא נפל על הרצפה, לא הייתי מציע לך לקחת ככה ולשתות, כי כשהוא נפל על הרצפה, אתה יודע מה קרה לו? מתערבב עם הכל. אז כשתופעות יורדות מהשמיים, הן יורדות נקי. יותר מזה, הרב. אבל כשהן נפגשות עם המציאות, עם המורכבות, עם תופעות נוספות, עם מידות מקולקלות וזה, הן יכולות גם להתלכלך. ואז כשאתה נפגש עם התופעה, אתה רואה רק את הלכלוך. אתה לא רואה את השורש הנקי שלה. זה יפה? אהבת? אשריך, זכינו. זה יותר מזה לגבי המים, הרב. הגשם כשהוא יורד בלי מינרלים. נכון. איפה הוא כשהוא מקבל? עובר באדמה הוא מקבל את המינרלים. זה עוד יותר. ואז כשאני לוקח מהמעיין אני מקבל את המים הנכונים. כתוב אין לך תענית שאין בה מפושעי ישראל. אנשים שנמצאים ביחד איתך פושעי ישראל, הם מחזקים את התפילה. חל בנה בהקטורת, היא מחזקת את הקטורת, אבל היא מסריחה. בסדר, אבל כשהיא ביחד, זאת אומרת, יש ערך לא רק להישאר עם הנקי נקי, צריך את ה... בוודאי. שבת שלום. שלום.